ערב טוב, כבודו. ערב טוב ומבורך. יש לי שאלה אישית. האם יש דבר יותר חשוב משלום בית? שלום עם הקדוש ברוך הוא. כלומר, אשתי דתייה מילדות, אני אדם חילוני. כן. היא הייתה אצלך לפני כמה שנים בהרצאה שלך, והיא שאלה אותך איזו שאלה ואתה דיברת על כיסוי ראש. היא שמה כובע, היה לי מלחמת עולם בבית. לא הסכמתי לזה. אחרי מספר שנה או משהו כזה, השלמתי עם הכובע. והופעת עוד פעם באפולה. וקלקלתי אותה עוד יותר. יותר גרוע. מה עכשיו? הכיסוי ראש לא מספיק. השיער צריך להכניס בפנים. אני לא מקבל את זה כבעלה, אני מוכן להרוס את הבית. או שכבודו יתיר לה להוציא לפחות את השיער. תודה. תקשיב נשמה, אתה מאמין באלוקים? אני מאמין באלוקים, כן. רק רגע. אם אתה מאמין באלוקים, אז התורה מחייבת את האישה יותר ממך לשים כיסוי ראש כמו שאשתך עושה. זאת אומרת, זה חיוב מן התורה. זה כמו שאתה תגיד לה עכשיו, תחללי שבת בשביל שלום בית. לא, אני לא אומר דברים. לא, לא, רגע, ברור שלא. אני מכבד את הדעת, אני לא מפריע לה. רגע, רגע. אבל אני לא הכרתי אותה ככה. רגע, היא גם לא הכירה אותך בגיל הזה. היא הכירה אותי חילוני. אבל היא התחתנה אותך צעיר, אתה כבר מבוגר. השתנית. עכשיו תקשיב. הנקודה היא ככה. אם התורה אומרת משהו, לא אני ולא אתה יכולים להגיד לקדוש ברוך הוא, סלח לי, יש שלום בית, אל תפריע, בסדר? אני התחתנתי איתה ככה וככה, אבל אתה שכחת דבר אחד, שאתה כשהתחתנת תחת החופה, גם בהיותך חילוני, אמרת שאתה נושא אותה כדת משה וישראל. לא אמרת כמו הדת שלי, כמו האמונה שלי, כמו שאני רוצה שתהיי. אמרת לה וקידשת אותה בזה, כדת משה וישראל. זה דת משה וישראל. זאת אומרת, החיוב שלה זה לא אני המצאתי, זה הקדוש ברוך הוא כתב בתורה כמו שבת, כמו כיפור, כמו טהרת המשפחה. זה מצווה מן התורה לאישה. אתה לא מצווה מן התורה ללכת עם כיסוי ראש. זה מצווה של חכמים. אתה גם צריך ללכת, אבל זה מצווה שהיא לא של התורה, של חכמים. שהתורה נתנה לחכמים את הכוח גם להגיד מה לעשות. אבל היא מצווה מן התורה, אין בן אדם בעולם שיכול להתיר לה. לא אני, ולא הרב אלישי, ולא הרב עובדיה, שום בן אדם, אגב משה רבנו אם יבוא, לא יכול להתיר לה. אין לי בעיה עם הכובע, למה להכניס את השיער? אין בעיה, שהיא תלך עם כובע וכל השיער יהיה מכוסה, אין בעיה. אבל כל המטרה זה שלא יראו שיער. כל הכיסוי בא בשביל שלא יראו שיער. זה לא כיסוי ליופי רק, זה יכול להיות יפה. אבל זה לא סתם שמים משהו על הראש. זה לא כמו אצלך. אצלך כיפה, כיסוי ראש, זה להראות שיש מעליך מורה שמיים. שיש מישהו מעליך, אתה מכסה את הראש, צריך שאצלך כיפה תכסה את רוב הראש, שלום. בזה יצאת ידי חובה. אבל היא צריכה לכסות את כל הראש, לא יראו שערות. אצלה המצווה היא כזאת. אתה לדוגמה, אם תלך עם מכנסיים קצרים, זה לא כמו אישה שהולכת עם מכנסיים קצרים. ואתה מבין מה ההבדל, נכון? כן. זהו. אז האישה צריכה ללכת, הכל מכוסה. אתה לא התרגלת לרעיון, אבל בבית אם תתעקש ואתה רוצה לראות אותה, זה לא צנוע, אז היא תוכל להיות בפניך בלבד, בלי כיסוי ראש, בשביל שלום בית. לא, שלום בית זה לא רק בבית אצלי. כי אני הכרתי אותה איך שהיא, בלי כיסוי ראש. שמעתי, אתה עוד מעט ירדו לך שיניים. 15 שנה אני הייתי חי ככה, עד שאתה, בהרצאה שלך... עוד מעט, תודה לי, תודה לי. לא, אני לא יודע, כי אני לא משלים עם זה, אני מוכן להרוס בית. לא, אתה לא תהרוס כלום, אתה אריה. תקשיב, אתה תודה לי על זה, שאני נתתי רגע. כבודו, אני באתי לפה, בשביל לשאול את השאלה הזאת. ואני עונה.
לא, התשובה שלך היא לא תשובה. בדי שלא. אם אתה אומר לי מכנס קצר, אז אני רוצה להגיד לך דבר אחד. בבקשה. שהבנות הדתיות, כן. מבחינתי הולכות יותר גרוע מבנות חילוניות. ללכת עם חצאית, זה יותר מגרה את הגבר מאשר ללכת עם מכנס. טעות. טעות בעיניך, אני אומר לך שזה לא טעות בעיניי. אני גם גבר בטעות. אז אני אסביר לך משהו. אישה שהולכת עם מכנס ורואים את החיטוב של הרגליים, זה הדבר הכי גרוע. זה שרואים מאחרי הברך ולמטה, אין בזה שום דבר. אבל כשרואים אישה שהולכת עם מכנסיים, ואתה מבין, זה הרבה יותר גרוע לאין שיעור. ואת זה לא אני קבעתי, זה כל הגברים יודעים. אז לכן אתה צריך להבין, התורה קבעה איך אישה צריכה לראות בת מלך, בת של הקדוש ברוך הוא, בת ישראל, לא גויה. גויה, תלמד מהאנגליות לדוגמה, תלך שם תראה שהן הולכות כמו החרדיות אצלנו, האנגליות. תראה דיילות שלהן, הן הולכות עם חליפות שמלות. אז אני ככה, אני מחזיק מבנות הליבן. תראה, לא, לא צריך להגזים עד שם. אני לא מגזים. אם אתה רוצה, אין בעיה, אבל אני לא רוצה... כי הן בנות קטנות עם כיסוי ראש. אני אסביר. אז הבנות שלנו... זה מראה שהם מבינים את המושגים של צניעות. הם מבינים. זה כל העולם היה ככה, שתדע. עד שהאירופאים באו ופרצו את הגדרות. אבל כל הדתות בעולם... היו הולכים אותו דבר מכוסים, אישה הייתה כסויה ולא הייתה גלויה. זה כבודה של האישה. זה לא חלון ראווה. זה הצניעות, אתה צריך לשמור על האישה שלך, היא שלך. ואם אתה לא נותן שלי. לה לחשוף... היא של עצמה, היא לא שלי. לא. היא נשואה לי, היא לא שלי. אז איך אתה אומר לה מה לעשות? אני לא אומר, אתה אומר. אמרת לה, אתה אמרת לה לא, מה לעשות, אני עם זה לא, לא מוכן לחיות באותו בית. אני לא אמרתי לה מה לעשות, אני אמרתי מה התורה אומרת. לא, אתה אמרת לה בגלל שאת בלי כיסוי ראש, ואני ראיתי את זה באינטרנט מהבית. בגלל שאת בלי כמה זמן. בהצעה השנייה אתה אמרת לה בטח, אתה צחקת עליה ואמרת לה בטח, השיער שלך בחוץ. מתוק, תשמע לי, תלך... אני חושב שאני נשוי לה ואני חי בבית איתה. נכון. ועם זה אני לא מקובל עליי. עכשיו תקשיב, במקום שתתעקש, תתיישר, תפנים, תתחזק, תתחבר, יהיה לך שלום בית נאמן, יהיה לך ברכה מהאלוקים, אל תעמוד לו, אתה מבין, תעשה שריר, תשמע, יש לך חוקים לא מקובלים עליי. עם כל הכבוד, אני מעריך אותך בזה, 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 אבל בזה לא. זה מה שאתה אומר לו בלי לדבר איתו. זה נקרא להרים יד בתורת משה רבנו. בשעה שאתה אמרת לה, כדת משה וישראל. זה מצולם בווידאו. כדת משה, אתה רואה את הצילום שלי, ואומר לי מה ראית. ותראה את הסרט של החתונה. אם זה כדת משה וישראל, יום אחרי החתונה היא צריכה לשים כיסוי ראש. היא שמה 15 שנה אחרי, לא אחרי שהיא דיברה עם כבוד הרב. אבל לא איתה. גילית לה, אם היית מגלה לה שהיא צריכה ללכת עם כיסוי ראש, אז היא הייתה סבא, היא לא ידעה. אני צריך לגלות לה, אני טוב לי שהיא בלי כיסוי ראש. אבל דת משה וישראל נשמה. דת משה וישראל. אשתך אישה טובה. אישה מאמינה. אישה שרוצה להיות קרובה לאלוקים. מה רע בזה שיש אישה כזאת שרוצה להיות קרובה? והיא מושכת שפע מן האלוקים לבית. מה זה לא טוב? כבודו, אשתי נמצאת פה. מאותו זמן אתה יכול לשאול אותה שיש לה את הכיסוי ראש, זה הרחיק אותי יותר מהדת. אם הייתי קצת קרוב, היום אני פי שניים רחוק. ומה הרווחת בינתיים? אני לא יודע מה. אלוהים נתן, אלוהים לקח. מתי שירצה, ייקח. אבל למה להפסיד? אין לי מה להפסיד. אז זה אגו. החיים, לא, אגו. החמש שנים האלה שהלכה עם הכיסוי ראש זה עשה לי רע, וזה הפסדתי הרבה. כשלא הפסדת כלום. הפסדתי הרבה. האגו הפסיד אותך, אל תהיה עם אגו, נשמה. תהיה אדם חכם. אשתך עשתה צעד נבון, הקדוש ברוך הוא שמח בה. אם הקדוש ברוך הוא שמח בה,
אפילו אם כל השכנות והדודות כולם יהיו נגדה, והשם שמח בה, אתה צריך להיות שמח, כי מי שמעריך אותה ומוקיר אותה ואוהב אותה על זה, זה אבא שלך שבשמיים. אם הוא מעריך אותה, אתה על אחת כמה וכמה צריך להעריך אותה. אם כל העולם יגיד שהיא לא עושה בסדר, ואבא בשמיים אומר, הבת שלי, אשתך, עושה משהו שעושה לי נחת רוח, אתה הראשון שצריך לאהוב את הדבר הזה, בגלל שאבא שלך מבסוט. ואל תעמוד לו בדרך, ותודה לו שיש לך אישה חכמה, שיש לה לב יהודי, והיא רוצה להתקרב לאבא שבשמיים לטובת כל הבית. לך עם זה נשמה ואני אברך אותך, שיהיה לך כל טוב ושלום בית אמיתי, אל תתעקש, תשמע ממני נשמה. אני אומר לך, יהיה לך... אני מעט פרג משפט. יהיה לך רק טוב. מה השם שלך? זאב. והאימא? קיטן זל. זאב בן קיטן. השם יברך אותך לבריאות בלבד, לא לחזרה בתשובה. בריאות שלמה ואיתנה בנפש ובגוף. תהיה בריא זאב.